אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון מאוד מאוד מבוקש, שתמיד מבקשים ממני לעשות אותו עוד מהיום שהתגייסתי. כמו שאתם יודעים, אני לוחמת בחילוץ והצלה בפיקוד העורף. אני ממש לקראת שחרור, עומדת לסיים 3 שנים, וכן, רציתי בעצם לתת לכם את כל הידע שלי ולתת לכם טיפים בעצם על הצבא, על הטירונות, על הסדיר ו... על הכל. אז שאלתי אתכם באינסטגרם שתשאלו אותי שאלות על הצבא, על מה שבא לכם בעצם, וגם אספתי כל מיני שאלות שאני בעצמי שאלתי את עצמי כשרציתי להתגייס לצבא, ובעצם רשמתי הכל פה. אז בואו נתחיל. תוכלי לתת טיפים לגבי הצו הראשון? דבר ראשון, כדאי שתגיעו כמה שיותר מוקדם, ככה תסיימו ראשונים ולא תצטרכו לבוא שוב פעם לצו הראשון ולעשות את זה, להשלים את מה שלא עשיתם בעצם. עוד משהו, כשאתם הולכים לרופא, תגידו לו את כל האמת. אל תשקרו, תגידו לו את כל הבעיות הרפואיות שלכם, כדי שאחרי זה זה לא יפגע בכם. כי אם נגיד אתם אסמטיים, אז תגידו שאתם אסמטיים, זה ישפיע על הפרופיל שלכם. פרופיל זה בעצם פרופיל רפואי. מה שזה אומר שאם אתה אסמטי, אתה חייב שיהיה לך סוג של הקלות, דברים שיעזרו לך. נגיד לא להיות בתפקיד שיש בו אבק, למשל במחסן. או אם נגיד אתם תת משקל, אז אתם לא יכולים להיות לוחמים או לוחמות. בגלל זה מאוד חשוב שאם יש איזה משהו קריטי שצהל צריך לדעת עליכם, תגידו לו את זה. אחרת אתם יכולים להסתבך, כי אתם הופכים להיות רכוש צהל, וצהל דואג לכם. ואם חס וחלילה יקרה לכם משהו, זה יכול להיות נוראי. אז הם פה כדי לטפל בכם כמה שאפשר. כמובן שאתם לא צריכים לספר עכשיו כל שטות רפואית שלכם, אתם לא צריכים להגיד אני פוחד מנחשים, זה לא קריטי. ועוד משהו, מי שלא יודע מה זה קאבה ודפר, זה בעצם סוג של מבחנים כאלה שבודקים את הנתונים שלכם, אז תשקיעו במבחן הפסיכוטכני ובריאיון האישי, זה חשוב. לא משנה אם אתם רוצים תפקיד טוב בצהל או תפקיד פחות טוב בצהל, לא משנה, תשקיעו, זה טוב לעתיד שלכם. מי יודע, אולי בהמשך תרצו, אני לא יודעת, לצאת לקצונה או משהו כזה. באמת זה פותח דלתות שאתה מתחיל את הצבא עם נתונים טובים. תכלס צו ראשון, רוב הדברים שם מאוד טכניים, זה לא איזה מבחן קובע לנצח נצחים, אבל כן תבואו מרוכזים ורציניים. תוכלי לתת טיפים לגבי יום המאה. יום המאה יש איזה בדרך כלל לבנות, אז בנות, גם אם אתן רוצות להיות לוחמות וגם אם אתן לא רוצות להיות לוחמות, לכו ליום המאה. לא משנה איזה תפקיד אתן רוצות. בעצם ביום המאה הם באים למיין אתכם ולאתר אתכם לתפקידים שמתאימים לכם. אתם בעצם הולכים ויש לכם תחנה, תחנה של ספורט, תחנה של ידע, תחנה מחשבים, תחנה של לדבר עם אנשים, כל מיני דברים. תיתנו את כל כולכם, לא משנה אם אתם פחות טובים בתחום הזה, אם אתם לא אוהבים את התחום הזה, בכל זאת תנסו. אני אגיד לכם את האמת, זה יום כיף, אז באמת תנסו להתחבר לאנשים, זה גם יכול להוסיף לכם. תגיעו בזמן, תמיד חשוב, ותתבלטו, אבל לא יותר מדי. אני אגיד לכם את האמת, היום הזה לא הולך לקבוע את כל השירות הצבאי שלכם, כי אפילו אם נתנו לכם תפקידים שאתם לא רוצים, אתם עדיין יכולים להילחם על זה, כמו שמי שמכיר את הסיפור שלי יודע שאני נלחמתי לתפקיד שלי. אז כן, יום המאה וגם הצו הראשון זה טיפ חרטא, אבל לא יותר מדי. אין לכם מה להפסיד בלהתאמץ, תמיד שווה לנסות. קיבלתי מנילה, לאיזה תפקיד כדאי לי ללכת? אני מציעה לכם, כשאתם מקבלים את המנילה, תקראו ממש כל תפקיד שרשום לכם. בדרך כלל זה רשימה. תחשבו איזה תחום יותר מעניין אתכם, איזה סוג תפקיד בא לכם, קל, קשה, בשטח, במשרד, להדריך, לא להדריך. תתייעצו עם חברים שמבינים בזה, שכבר בתפקיד הזה, שיהיה להם מה לספר לכם על זה בעצם. הרבה לפני יום הגיוס, תבקשו ממיטב להיבחן לתפקידים שאתם רוצים. אחרת אתם יכולים לפספס את המיונים לתפקיד הזה, ואני אישית רציתי המון תפקידים ופשוט הייתי שאננה מדי ולא הגשתי שום בקשה לצהל, וממש בשבוע האחרון לפני הגיוס שלי אז ביקשתי מהם, אני רוצה להיבחן להיות, והם עשו לי too late מיכל. תדרגו מה אתם הכי רוצים ולאט לאט למה שאתם הכי פחות רוצים. והכי חשוב, חוק מספר אחת,
תדעו שצהל פועל לפי הצרכים שלו. לא משנה כמה תרצו, כמה תלחמו, בסופו של דבר אתם כן יכולים להשיג את זה, אבל צהל יבחר בסוף מה שיעזור לו ומה הוא צריך כרגע ואיזה תקן, אז זה 50-50, אתם יכולים לשחק עם זה, אבל אל תהיו בטוחים ב-100% שתקבלו את התפקיד שאתם רוצים, כי בסופו של דבר צהל זה צהל. ומי שמכיר את צהל מקרוב יודע שזאת מערכת מאוד קשה ולפעמים קצת לא הגיונית. מה עושים בגיוס? אוקיי, הגיוס זה בדיוק כמו התהליך של הצו ראשון, הם בעצם רואים ששום דבר לא השתנה מאז שהייתם בצו הראשון, עושים לכם חיסונים, בודקים אתכם שוב פעם רפואית, אתם ממלאים פרטים על עצמכם, על המשפחה, אתם מצטלמים לחוגר שלכם, שזה בעצם התעודת זהות שלכם. דרך אגב, מותר לחייך. לי אמרו שאסור ולא חייכתי, אז ככה החוגר שלי נראה. אתם לא צריכים להתלבש יפה או מיוחד ליום הזה, זה כולה גיוס. אתם עוד שנייה עולים על מדים. תבואו עם תיק שיספיק לשבועיים, כי יש מצב שאחרי זה אתם הולכים לטירונות שלכם, 99%. למה? כי יש מצב שתזכרו שבת. קיבלתי תפקיד שאני לא רוצה, מה אני עושה? מה שקרה לי? את בעצם מבקשת בבקום שיחה עם הקצין מיון. וכבר באותו יום הוא יציע לך כל מיני תפקידים אחרים. אל תצפו לתפקידים זוהרים או משהו כזה. הם נותנים שמות לתפקידים בצורה מאוד מפוצצת. מפעילת מערכות ERP, בסוף מה את מגלה זה הסנאית. הוא ישאל אותך גם את העדפות שלך, מה את רוצה קרוב לבית, רחוק, ועדיין לא בטוח שתקבלי מה שאת רוצה, ויש מצב שאפילו תישארי עם התפקיד שכבר בחרו לך. ועוד משהו חשוב שתמיד פועל בצהל, לצערי לי זה לא עבד בצהל כי אין לי אותו, וזה בעצם פרוטקציות. יש לכם קשרים? תשתמשו בזה. מה לעשות? העולם שלנו עובד קצת מסריח. אני רוצה להיות לוחמת. איך אני מקבלת את זה? אם יש לך פרופיל קרבי, אז את מבקשת מקצין המיון או ממיטב בעצם להיבחן לתפקיד לוחמה. תגידי להם, אני רוצה להיות לוחמת, ישלחו אותך בעצם לגיבוש לוחמות, את תעברי שם כל מיני מבחנים. אם התקבלת, אחרי זה יהיה לך מכין לוחמות, אחרי שכבר התגייס, ואז יהיה לך בעצם עד שבועיים של התנסות, ואחרי שבועיים את יכולה להחליט אם לחתום ויתור או לא. מה זה אומר לחתום ויתור? שאם את חותמת, אז את כאילו את הולכת לתפקיד אחר, לתפקיד ג'וב, פקידותי או משהו אחר, ואם את לא חותמת ויתור, אז את חותמת עוד שנה. אבל לא, כבר לא חותמים עוד שנה. אני חתמתי עוד שנה, אצלנו זה בתקופה שלי זה היה 3 שנים, אבל עכשיו זה כבר שעושים 2 ו-8, אז נראה לי חותמים 8 חודשים או 4 חודשים, כי שמעתי שמעכשיו ג'ובניקיות עושות 2 ו-4, אז אני לא זוכרת, אבל צריך לחתום עוד בתור לוחמת. אז לפני שאת חושבת, בא לי להיות לוחמת, שתדעי שזאת עבודה קשה, ואת עושה בדיוק כמו הבנים מה שהם עושים, לא מרחמים עלייך. את נמצאת בקושי בבית, ואת צריכה לרצות את זה באמת, כדי שתהיה לך את המוטיבציה, ושכמה שיותר תרצי להישאר בתפקיד ולעשות את זה. כי זה תפקיד מאוד משמעותי, מאוד מספק, אבל עם הרבה עבודה. מה לקחת ולא לקחת לטירונות? אוקיי, אני אשים לכם רשימה בקופסת מידע למטה. צהל יביא לכם גם רשימה של מה צריך ומה לא צריך. זה לא כזה קריטי, יש המון דברים שהם מביאים לכם גם, ובגלל זה אתם לא צריכים להביא אותם. וגם יש דברים שהם לא הכרחיים. נגיד, איפור, לא יהיה לכם את הזמן או את הרצון להתאפר. כמה זמן זה טירונות? זה מאוד תלוי. זה תלוי איזה רובעי את. אם את ג'ובניקית נגיד, אז את עושה בין 2 שבועות לחודש טירונות. אם את תומכת לחימה, אז אני חושבת גם משהו בסביבות החודש או 3 חודשים. ואם את לוחמת, אז גם זה יוצא 3 חודשים בערך, עד 8 חודשים, זה מאוד תלוי. ויש סיכוי שתזכרו שבתות, אז תיקחו את זה בחשבון. איפה ישנים? יש מקומות שישנים בהם בחדרים, ויש מקומות שישנים בהם באוהלים. אני יודעת שבקרבי הם ישנים רק באוהלים. למרות שמי שיודע, אני עשיתי גם טירונות ג'וב. אז גם בטירונות 0-2 של ג'וב, אני גם עשיתי את זה בניצנים, וזה היה באוהלים. ואחרי זה עברתי לקרבי, ועשיתי טירונות גם באוהלים. איך המקלחות? זה תלוי בבסיס.
יש בסיסים שהמקלחות עם דלתות, יש כאלה שיש להם בילונות, יש כאלה שהם פשוט פתוחים, יש מקומות שיש בהם 3 תאים, 10 תאים, זה מאוד תלוי. ואם את מתביישת ואת לא רוצה להתקלח עם שאר הבנות, אני לקח לי 2 עד שהתקלחתי עם חברות שלי, הייתי ממש ביישנית, הייתי מתקלחת לרוב עם בגד ים. אז את יכולה גם לבקש זמן משלך להתקלח. תדברי עם המפקדים, זה לא אמורה להיות הבעיה. או אפילו תדברי עם החברות שלך. יהיה לי זמן פנוי? כן, יהיה לך זמן פנוי בלילה. קוראים לזה שעת תש, שזה טרום שינה, שבעצם מה שאת עושה זה לדבר עם ההורים, להתקלח, לעשות מה שבא לך, וזהו, זה פשוט, זהו, שעה אחת פנויה. אני מפחדת מהטירונות, אמרו לי שיהיה לי ממש קשה ושיצעקו עליי. זה נכון? תקשיבו, טירונות זה הצגה. כל המפקדים הם שחקנים. הם לא באמת ככה במציאות. הם עושים את זה רק בגלל שזה התפקיד שלהם. הם באים לחנך אתכם ולהכשיר אתכם, והם צריכים לעשות את זה בצורה כמה שיותר מאיימת. אז אל תדאגו, בסופו של דבר זה עובר. זה רק חלק קטן מהשירות שלכם. תהיו חיילים טובים, יהיה לכם חיים טובים. לא, לא. זה לא משפט נכון, אבל לא משנה. כל קושי עובר, חברים. יש זמן לישון? כן, בטח. יש לך לא הרבה זמן לישון. כאילו, המתכלי זה בין 6 ל-7 שעות, והשכמה מאוד מוקדמת. ללכת לישון זה מאוד מאוחר. כאילו, לא מאוד מאוחר, תלוי. בדרך כלל קמים ב-5-6, הולכים לישון ב-10-11, משהו כזה. ואם נגיד אומרים לכם לקום ב-6, אז בצהל זה עובד בצורה קצת מטומטמת. כי זה אומר שאתם לא צריכים לקום ב-6, זה אומר שאתם צריכים להיות מוכנים ב-6. אז אם אומרים לכם השכמה ב-6, זה אומר שאתם צריכים לקום ב-5:30, או לא יודעת מה, כמה זמן לוקח לכם להתארגן. נגיד 30 דקות, אז לקום ב-5:30 ולהיות מוכנים ב-6. אז כאילו הם רוצים שתעשו את החישובים לבד. מה עושים רוב הזמן? רוב הזמן, אם אתם בטירונות קרבית, אז אתם תעשו הרבה ספורט, מדסים. ומשהו שעושים בכל הטירוניות זה בעצם שיעורים על צה"ל, הרבה עמידה בזמנים, הם רוצים לראות שאתם און טיים, מסדרי בוקר, מסדרי דגל, כל מיני טקסים כאלה, מטבח, שמירות, 3 דברים שהצילו אותך, וזלין לשפתיים. הם פשוט התייבשו לי בצורה נוראית. מגבונים, לפעמים אין נייר בשירותים, כמעט תמיד, או שאתם בשטח, אז לשים פשוט מגבונים בכיס של המכנסיים, ואלטוש, למה בלילות, אם אתם באוהלים או גם בחדרים, היתושים אוכלים אתכם. חובה המון המון אלטוש, בקיצור. מה יותר קשה, טירונות בחורף או בקיץ? לדעתי זה קשה באותה מידה, כי בקיץ יש הרבה פעמים עומס חום, אז אי אפשר לעשות המון דברים, שזה כיף. מצד שני, ממש חם, אז לא כיף. ובחורף אי אפשר לעשות מלא דברים כי יורד גשם. מצד שני, ממש קר, אז זה לא כיף. אז תעשו את החישוב שלכם. לא משנה אם אתם בקיץ או בחורף, נדפקתם! אני הייתי בקיץ, דרך אגב. גם הייתי הרבה בחורף, אבל זה החיים. אם אני מסרבת פקודה או עושה משהו לא לפי החוקים, מה קורה לי? מעלים אותך משפט. יכול להיות שיתנו לך עונש, או שסתם ייתנו לך אזהרה. זה יכול להיות או ריתוק, או כלא, או שעה ביציאה. מה זה שבירת דיסטנס? זה בעצם שנגמרה הטירונות, והמפקדים שלכם פתאום עושים לכם איזה הפתעונת קטנטונת ואומרים לכם, היי, מה קורה? מעכשיו אנחנו חברים שלכם, מצטערים על כל מה שעשינו לכם, ואז יש חיבוקים ונשיקות ובוא נצא לדייט ונה נה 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 נה, סתם אני צוחקת. אבל כן, פשוט אתם רואים שבעצם כל זה היה הצגה, וסוף סוף אתם לא צריכים להגיד כן המפקד, אתם אומרים לו כן שמעון, כאילו מה קורה? אתם מבינים? אם אני לא רוצה להישבע בתנ״ך בטקס ההשבעה מטעמי דת, מה אני עושה? את יכולה להצהיר בעצם, את אומרת אני מצהירה ולא אני נשבעת. אני טבעונית, תקף גם לצמחונית. יש לי אוכל לאכול בצבא? כן, יש המון תחליפים. את צריכה להילחם על זה, יש פעמים שהם שוכחים מזה. תבקשי שיביאו לך אוכל. איך האוכל?
וואלה, לא משהו, אבל אני לא מתלוננת, כי יש אנשים בעולם שאין להם אוכל והם נזקקים, ויש הומלסים שהיו מתים לאכול את האוכל הזה, ואתם יודעים, צהל זורק כל יום פשוט מאות כמויות של אוכל, וזה כל כך עצוב לראות את זה, כי אני תמיד חשבתי, למה אי אפשר לתת את זה לאנשים שרעבים? ולא, כאילו, אי אפשר, זה מה שהם טוענים. אז לא משנה, האוכל לא משהו, אבל עדיין אפשר לשרוד, העיקר זה אוכל, זה מה שאתם צריכים, למלא את הבטן שלכם. חוץ מזה שיש גם קפיטריה, קוראים לזה שקם, אז אתם יכולים לקנות לכם מה שאתם רוצים. והמחירים שם די זולים. מותר להיות עם פלאפון? לא! רק בשעת הת"ש אפשר. אם אני לא עוברת את המבחן המסכם של הטירונות, אני עושה טירונות מההתחלה? לא. המבחן הזה הוא חרטה. כולם בסוף עוברים. הם פשוט יעזרו לך עד שתעברי. ישבו לך ככה. מה זה הכשרת אימון מתקדם? בדרך כלל אימון מתקדם זה רק ללוחמים. הם בעצם מתמקצעים בתפקיד הקרבי שלהם, בלוחמה. ג'ובניקים עושים בעצם קורסים. שקורסים זה, אתם יודעים, קורס לגבי התפקיד שלך. אם אני הולכת להיות תצפיתנית, אז אני עושה בעצם קורס של תצפיתניות. אם אני הולכת להיות אופסנאית, אני הולכת לעשות קורס של לוגיסטיקה. מותר לק, תכשיטים, איפור, תסרוקת מיוחדת? בצהל יש המון חוקים, מאוד קשים לגבי זה. אני יודעת, תכשיטים, יש גבול מסוים, שרשרת עד חצי שקל בגודל שלה, הגילים צמודים, כל מיני חוקים לגבי התכשיטים. לק, ללוחמות כעיקרון אסור לק, כמו שאתם רואים, אין לי לק על האצבעות. אבל כן מותר, לא ללוחמות, לק שקוף, לק ורוד בהיר מאוד, לק לבן בהיר מאוד, יש כל מיני חוקים לגבי זה. לגבי איפור, בטירונות אסור, ללוחמות בכלל אסור, אבל אתם יודעים, אנשים משחקים עם זה, איפור טבעי, דברים כאלה. לגבי תסרוקות, אני יודעת שמותר קוקו, מותר גומיה שחורה או בננה כמו שיש לי בשיער. מותר צמה, אבל אסור צמות על כל הראש, רק אם את אתיופית מותר לך. יש לזה ממש חוקים מוזרים שמה לעשות צריך להתמודד איתם. אתם גם לא רוצים שמם צדיק, משטרה צבאית תתפוס אתכם והם יראו שאתם לא מדוגמים ואז הם ייתנו לכם דוח ואז אתם תקבלו עונש, לא כדאי. מה זה לדגם את עצמך? בעצם שהכל יהיה במקום, קומטה פה, דרגות כמו שצריך, סיכות, זה עניינים, קיצר שהכל יראה פיקס. מה זה שילוב ראוי? בצבא אסור בעצם זוגות, אסור אהבה, אסור נשיקות. אתם יודעים, זאת מערכת שצריכה להיראות טוב. אי אפשר עכשיו שכל בן אדם שני יתמרח אחד על השני. בסופו של דבר זאת מערכת צבאית. אז אסור בעצם שבן ובת יהיו ביחד. הם יכולים להיות ביחד, פשוט לא בבסיס. הם באזרחות, הם יכולים לצאת ביחד כמה שהם רוצים, אבל כשהם בבסיס הם לא יכולים להחזיק ידיים או דבר כזה. ואותו דבר בת ובת ובן ובן. אני יכולה להגיד לכם שבטירונות שלי, אז המפקדת שלי ראתה את החברה שלי, עושה לי צמה, וישר הסתכלה, מה נראה לך? שילוב ראוי, שעה ביציאה. כאילו נתנה לי עונש על זה שהיא נגעה לי בשיער, כי זה כאילו נראה לא טוב, לא יודעת. מה זה אומר שעות ביציאה? זה בעצם שעשיתם משהו לא בסדר, אז במקום שתצאו בשעה 8 בבוקר הביתה ביום שישי, אתם יוצאים בשעה 9 בבוקר, כי קיבלתם שעה אחת ביציאה ביום שישי. ככל שאתם מקבלים יותר שעות, ככה אתם יוצאים יותר מאוחר. אם אתם מקבלים 5 שעות ביציאה, זה כבר לסגור שבת. אני מפחדת לראות בנשק. אל תדאגי. אני בהתחלה גם פחדתי מנשק. באמת, אני פחדתי לראות בנשק בצורה מפחידה. כל הזמן שמעתי את זה, אימאלה, אימאלה, אבל עם הזמן, ולא עם הזמן, ככה, את תתרגלי לזה כל כך מהר, ובסוף את אפילו תהני מזה. אני כל כך אוהבת לראות בנשק. וכן, זה קצת מאיים, אבל אם שומרים על הנשק ושומרים על החוקים, אז זה לא אמור להיות מפחיד. סדיר זה כמו טירונות? לא, זה האמת מרגיש קצת כמו עבודה רגילה כזאת. המפקדים הם פתאום חברים שלך,
ואתם לא צריכים לעמוד בקו הקשב ובשני טורים, והכל שונה לגמרי בסדיר, במיוחד החוקים והסדר יומיומי. אני אשרת קרוב או רחוק מהבית. זה מאוד תלוי באיזה חייל אתה, באיזה בסיס אתה, מה ביקשת במנילה או אצל הקצין מיון, מה יהיו היציאות שלי. זה תלוי בתפקיד שלך, אם אתה תומך לחימה, כנראה שתעשה חמשושים, אם אתה ג'ובניק, אז כנראה שתעשה או יומיות, או שאם הבית שלך רחוק, אז תעשה חמשושים, שבוע שבוע. אם אתה לוחם, אתה יכול לעשות 11-3, 11 ימים בבסיס, 3 ימים בבית, יש כל מיני 17-4. מי המפקד שלי? אז תכלס, יש לך מפקד ישיר, זה יכול להיות נגד, זה יכול להיות סמל. הוא בעצם אומר לך, נותן לך את הפקודות, ואם אתה צריך משהו אתה פונה אליו, אבל תכלס, המפקד האמיתי שלך זה הקצין. תמיד האנשים עם הארונות הם האנשים שקובעים הכל. בסדיר אני אעשה מטלות, פעם ב- יצא לכם לעשות שמירות, מטבח, מאוד תלוי. זה יכול להיות פעם בשלושה חודשים, פעם באף פעם. מה זה ואוצ'ר? ואוצ'ר זה בעצם סוג של הטבה שצהל נותן לכם, שאתם יכולים לקנות בזה דברים. בדרך כלל הוא לא סתם מחלק, מעיף לכם מתנות, לא. למשל, לי היה ואוצ'ר למשקפיים, כי כשהייתי אצל הרופא, אז עשיתי גם בדיקת עיניים, וכן, יש לי סעיף על ראייה, על משקפיים. אז בעצם מה שזה אומר, שפעם בשלוש שנים אני יכולה לקבל בחינם משקפי ראייה, וזהו, שהמשקפי ראייה עלו לי נראה לי 300 שקל, אבל לא שילמתי כלום כי זה ואוצ'ר, קיבלתי את זה מהצבא. יש גם ואוצ'ר נהיגה, לעשות רישיון נהיגה על חשבון הצבא. לא סיימתי בגרויות ואני רוצה להשלים עכשיו, מה אני עושה? לצהל יש כל מיני פרויקטים כאלה של השלמת בגרויות, אז זאת לא בעיה. אם באמת חסר לך את מספר היחידות שצריך כדי להשלים בגרות מלאה, אז ייתנו לך על חשבונם להשלים בגרויות. איך יצאת לתגלית? אז מי שראה את הוולוג שלי מתגלית, כן, היה לי מאוד כיף. ואיך יצאתי? פשוט ביקשתי משקית חינוך ומהמפקדים שלי, וזהו, והם חשבו שמגיע לי, כי גם אני הרבה זמן בצבא, פזמניקית, וגם אני חיילת טובה, וזה סוג של צ'ופר כזה, הטבה, שצהל נותנים. אז עשיתי מבחנים לזה, מבחנים באנגלית, אבל תכלס, יש הרבה קורסים שאתם לא צריכים להיבחן אליהם, אתם פשוט יכולים לבקש ויתנו לכם, אם זה מגיע לכם. יש קורס נתיב, יש קורס כושר קרבי, יש אימון קרב מגע, יש מה עוד, אולפני, יש קורס מקים, יש קורס חובשים. פשוט תבקשו מהמפקד שלכם ובאמת תילחמו על זה ותחפרו להם במוח עד שהם יגידו, אוקיי, נשלח אתכם לקורס. אני חייל בודד, יעזרו לי? כן. צהל יעזור לך, אבל אתה צריך גם לחפור להם, כי לפעמים הם שוכחים, ובסופו של דבר תלך למשקית ת"ש, כמה שיותר לדבר איתה, להתעלק עליה כמה שאפשר, עד שהיא בעצם תעזור לך במה שצריך, אם זה כלכלית, אם זה לגבי רהיטים בבית, אבל לא חייב להיות חייל בודד כדי שהמש"קית ת"ש תעזור לכם. אתם יכולים להיות גם סתם חיילים שצריכים עזרה. אני לא יהודי ורוצה להתגייר. אפשר להתגייר דרך הצבא, זה לוקח נראה לי 8 חודשים, עושים קורס נתיב ואז תהליך גיור. אני צריך חופש, איך אני לוקח? לכל חייל יש, אני חושבת, 15 ימי חופש בשנה, אז תבקשו מהמפקד שלכם לצאת ליום חופש, 2, כמה שצריך, הוא יחתים אתכם על הימי חופש. אם אתם לוחמים, קשה מאוד להשיג ימי חופש, אבל אתם יכולים לבקש ימי סידורים, שזה יום אחד שאתם בעצם עושים את כל מה שאתם צריכים, וגם אתם מקבלים רגילות. רגילה זה בעצם שבוע של ימים שאתם בבית עושים מה שבא לכם. אם אני לא מרגיש טוב, אתם יכולים ללכת לרופא יחידה שלכם, שיעזור לכם, מטפל בכם, או ללכת לביקור רופא, ואז להוציא גימלים! שגימלים זה אומר להיות בבית ולנוח. עם מי אני הולכת להיות בתפקיד? עם כל מיני אנשים, כנראה שאת לא מכירה אותם, או שכן, וזה יכול להיות אנשים שהם בתפקיד שלך, את גם תהיי עם אנשים שהם לא בתפקיד שלך. נגיד את פקידה, את יכולה להיות גם
עם לוחמים בבסיס, ואת יכולה להיות עם משקית חינוך, משקית אש, אפסנאים, טבחים, עובדי רסר, הכל. יהיה לנו ימי כיף. כן, לפעמים צהל מפרגן, ופעם במיליון שנה נותן איזה יום כיף בימית 2000. או אצלנו יש ימי לוחמות, שזה כזה בספא ונהנים. מה זה חפשש? זה בעצם מה שאני נמצאת בו ממש עכשיו, חופשת שחרור, שבזמן הזה אתם בעצם מתארגנים לאזרחות, ואחרי שנגמר החפשש הזה, משתחררים, גוזרים את החוגר, ייי! אני לא מרוצה מהתפקיד שלי, או מהבסיס שלי. מה אני עושה? את יכולה לבקש מהמפקד שלך, או מהמפקד בסיס, לעבור בסיס, או לעבור תפקיד. אם זה לא עובד, יש טופס 55, את ממלא אותו, זה שינוי שיבוץ. את בעצם מגישה בקשה, למה אני רוצה לעבור. אני בעצם עברתי דרך טופס 55 מתפקיד ג'וב לתפקיד קרבי. לא תמיד מאשרים את הטופס הזה, אל תבנו על זה, זה המון מלחמות. אבל באמת, תמיד את יכולה להפיק את המיטב מהתפקיד שלך ולנסות להתמודד עם זה. תתני לזה צ'אנס. אולי בסוף את תאהבי את זה. מה זה דחש? קוראים לזה דחיית שירות, שאם את רוצה, לא רוצה, אם יש סיבה מסוימת שאת צריכה להפסיק את השירות שלך, אז את בעצם חותמת שנפסק לך השירות, ואז באיזשהו זמן את תחזרי אליו, באיזשהו תאריך, ובזמן שאת לא נמצאת בצבא, אז הפזם לא דופק. זה אומר שתצטרכי להשלים אחרי זה את הזמן הזה שלא היית בצבא. מה זה קצרש? אותו דבר, אם את רוצה לקצר את השירות שלך, אז את מבקשת גם מסיבה כזאת וכזאת, אני צריכה להשתחרר יותר מוקדם, יש מצב שיאשרו, יש מצב שלא, מאוד תלוי. איך יוצאים לקצונה? בדרך כלל, אם יש לך נתונים, מה שאמרתי בצו הראשון, של קאבה ודפר מאוד גבוהים, אז הם אוטומטית ישלחו לך מבחני קצונה. אם את עדיין רוצה להיות קצינה, ו... לא שלחו לך, תגישי בקשה למפקד שלך ויעשו עלייך בעצם ועדת חריגים, אבל אל תוותרי על זה, גם אם לא התקבלת, תנסי שוב ושוב עד שתצליחי, אם את ממש רוצה להיות קצינה. אני נגיד, מי שלא יודע, קצונה זה תפקיד עם הרבה אחריות, עם יותר מילה, סמכות, אחראי על חיילים. מה הטיפים שלך כדי לעבור את הצבא כחוויה טובה? שאלה אחרונה. תכלס, תהיו פתוחים. אני השתניתי ב-180 מעלות בצבא. אני באתי מ-0 וסיימתי כאילו 100, לא יודעת, אבל באמת, אתם עומדים לחוות חוויה מטורפת, מדהימה, קשה, עצובה, שמחה, פשוט מהכל, המון רגשות הולכים להיות לכם. אתם באמת תרגישו תחושת גאווה כשתעלו על מדים, או שאם את הולכת להיות לוחמת, את תצאי עם נשק הביתה ואת תדעי שאת יכולה לשמור על האנשים גם כשאת בבית, ושאת לוקחת חלק ממערכת מאוד חזקה, אבל גם מאוד מסובכת. באמת, תפיקו את המיטב, אתם הולכים להשתנות. אני לא חושבת שאתם לא תשתנו. אתם הולכים ליהנות, ואתם גם הולכים לסבול באותה המידה. זה לא איזה כיף חיים, זה לא קטנה. זה ממש שונה מבית ספר. אם אתם שוקלים לא להתגייס, אני באמת ממליצה לכם בחום כן להתגייס. אתם תראו שזה באמת יועיל לכם לחיים. לא משנה אם זה לרעה או לטובה, זה יעשה את השינוי. אתם גם תכירו אנשים מכל העולם, הם יהיו חברים שלכם לכל החיים. אתם יכולים גם לעשות שירות לאומי אם אתם לא רוצים להתגייס. אז זהו, העצה שלי זה פשוט תהיו עם ראש פתוח. תנסו להפיק את המיטב ואת הרגע. זה חוויה מאוד משמעותית ומעצימה. וחברים, זה רק 3 שנים מהחיים. או במקרה שלכם 2, או 2.4, או 2.8. בסופו של דבר זה נגמר, זו תקופה קצרה, וזה עובר. וכן, זה חלק קטן מהחיים. אז אני מקווה שעזרתי לכם, ואם יש לכם עוד שאלות, אתם יכולים לכתוב לי פה בתגובות למטה, אני אענה לכם. זהו. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. וביי!